שלום חברים, כאן ניסן. היום אני אסביר קצת על גוי ואנחנו בעצם נבנה בעזרת שפת C++ מחשבון שנראה ככה, כן אני יודע, זה שיא הטכנולוגיה. אבל את האמת שזה מאוד פשוט וזה מאוד נחמד והיכולת מפה היא מאוד גדולה כי אפשר לבנות הרבה ממשקים גרפיים. אז איך עושים את זה? בעצם נפתח פרויקט, נתחיל הכל מההתחלה. פה בוויז'ואל C++ אפשר לראות יש משהו שנקרא C++ Windows Forms. Windows Forms זה בעצם ממשק גוי גרפי והוא בא בכל מיני שפות. אנחנו נצטרך ל-C++, למי שאין אותו יכול ללכת לאונליין, לכתוב פה Windows Form, וכנראה שזה תהיה אחת התוצאות הראשונות. הנה, זאת התוצאה הראשונה, זה בעצם תוסף להתקין אותו למי שאין אותו, וזה הכל. ואז הולכים בחזרה ל-installed Windows C++ Form, נקרא לזה מחשבון, בגלל שלאחד כבר קראתי מחשבון, נקרא לו מחשבון 2, ונפתח פרויקט חדש. עכשיו, בפרויקט, ממש כמו בסולושן אקספלורר, אוטומטית מקבלים קובץ CPP, קובץ של ההדר, שהוא גם הממשק הגרפי, תכף תראו. עכשיו, מה שנחמד בכל העניין הזה, שזה מאפשר ליצור ממשקים מאוד מהר, בלי להתעסק על הגרפיקה. עכשיו, זאת שגיאה שקורית הרבה, אם זה קורה פשוט לסגור ולפתוח מחדש דרך הסולושן אקספלורר, ואיזה מגניב, קיבלנו את הממשק הגרפי. פה בצד יש טולבוקס, זה כל הכלים הגרפיים שנצטרך, ולמי שאין את זה, אז ב-view יכול להיכנס בפעם הראשונה ולסמן טולבוקס, ואז נקבל את הטולבוקס, או E, ובו בעצם ניצור את המחשבון. מה אנחנו נצטרך? נצטרך משהו שיסמן את המספר הראשון. לייבל זה בעצם תגיד של טקסט, פשוט יכולה להשתנות בזמן הריצה, יכולה להיות כתובה מראש. נצטרך תיבת טקסט למספר, נצטרך עוד תיבת טקסט למספר השני. נצטרך 4 כפתורים, הנה בטן, אחד לכל פעולה. ובנוסף נוסיף עוד תווית אחת שתשמש אותנו להצגת התוצאה. עכשיו, את כל הכותרות ואת הטקסטים והאמת שגם את הגדלים אפשר כבר לעצב פה, אפילו לא צריך לכתוב קוד בשביל זה. עכשיו נגיד אני רוצה שהלייבל הזה יהיה מחוק, אז אני הולך כאן לטקסט, לכל אחד מהכפתורים פה והתיבות טקסט יש את האופציות האלה, אני אמחק את לייבל 3 שלא יראה כלום. אני רוצה שהוא יראה משהו רק שבסוף תהיה לנו את התוצאה. הוא בעצם יראה את הפלט, בטן אחד, נעשה אותו כפלוס, 2 יהיה לנו מינוס, כפל, וחילוק. אנחנו גם נפנה להם בשמות שלהם, בטן 1, 2, 3, 4 במהלך הכל. עכשיו, אז בעצם יש את הקובץ, את הממשק הגרפי שלנו. כן, נשנה פה שיהיה number 1, זה המספר הראשון, פה נקלוט את המספר השני. וזהו. אוקיי, עכשיו אנחנו בעצם רוצים לכתוב את הקוד של הדבר הזה. אז כמו שיש פונקציות שעושות דברים, גם פה יש מאחור קוד. אז לצורך העניין, אני רוצה להגדיר את פעולת החיבור. אז פה יש את הקובץ .h ואני רוצה לגשת אליו ולכתוב קוד. כל מה שצריך לעשות, הדרך הכי מהירה, זה ללחוץ עליו פעמיים, ואנחנו מגיעים בעצם לקוד של הקובץ h, וכל אובייקט שאני לוחץ עליו פעמיים, פה הכפתור חיבור, אז הוא נפתח פה, ובפנים אני יכול להגדיר פעולות. כלומר, זה כמו פונקציה, אני לוחץ על הכפתור, והפונקציה הזאת פועלת. עכשיו במהלך החיבור, מה אני רוצה שהיא תעשה? יש לנו 2 תיבות טקסט, אז אנחנו רוצים ליצור 2 משתנים ולשמור בתוכם אותם. נעשה מסוג דאבל, A ו-B. כל אחד מהם, נעשה גם את התוצאה בסוף. כל אחד מהם בעצם יקבל את הערך מהתיבת טקסט. אז A שווה טקסט בוקס, תיבות טקסט. אפשר גם לשנות את זה בהגדרות את השמות, אבל יש לנו 1 ו-2. נתחיל מ-1. נלך, נעשה ככה באמצעות חץ, כי זה פוינטר. נקבל טקסט. אממה, דאבל זה דאבל וטקסט הוא סטרינג, אז אנחנו רוצים להמיר את זה לסטרינג, וזה בעצם משהו עכשיו שעובד בהרבה סיטואציות בווינדוס פורמס. אנחנו נעשה המרה בצורה כזאת, נפנה למערכת, נבקש את הקונברט ולהמיר את זה
לדאבל. זה הכל. זאת הדרך להמיר את זה בממשקים של Windows. גם בזה נעשה את זה. שכחתי להדביק. פה אבל צריך לשים לב, אנחנו ניקח את התיבת טקסט השנייה, שזה בעצם יהיה הקלט השני של המשתמש, וגם פה נכניס את הטקסט. חסר פה אותיות קטנות. טקסט בוקס 2, אוקיי, וריזולט, שזה התוצאה, הם יהיו בעצם A ו-B, ועכשיו אנחנו רוצים לפלוט את התוצאה הזאת לתגית הבלתי נראית שעשינו פה, שפשוט מחקתי את הטקסט שלה ובגלל זה היא בלתי נראית. אז קראו לה לייבל 3, ממיטב זיכרוני. לייבל 3. נלך לטקסט שלה, ואנחנו רוצים שהוא יהיה ריזולט, שהוא בעצם יציג את התוצאה, אבל תיבות טקסט מקבלות סטרינגים, אז אנחנו רוצים להמיר את זה עכשיו למחרוזת בחזרה. נעשה שוב System, Convert to String, זה מה שאנחנו רוצים לעשות הפעם. בעצם זה לוקח את התוצאות טקסט, ממיר למספרים, מבצע את הפעולה, ומחזיר אותם להיות טקסט שוב. בואו נקמפל ונראה איך זה עובד. אגב, הקימפול הוא רגיל, לא על החץ הירוק הוא Ctrl F5. הנה, ונכניס פה 5, ועוד 11, נעשה פלוס, וזה מציג 16. בעצם הלחיצה על הכפתור הפיבה פונקציה שלקחה את הטקסט מכאן, את הטקסט מכאן, עשתה חיבור ושלחה אותו להופיע כאן. זה הכל. באותה צורה נלחץ פה על המינוס, נעתיק את כל הקוד הזה, יכולנו גם לעשות פונקציה אחת, טמפלט שעושה פעולות, לא צריך להגזים. בקיצור, A ועוד B, A פחות B זה החיסור. בואו נראה אם יש עוד משהו לשנות, לא. נלך לכפל. עושה פה כפל. איך חילוק. עושה חילוק. פה אפשר לוודא אם B גדול או שונה מ-0, אז נבצע את החילוק. אחרת, התוצאה היא פשוט 0. כדי שלא נחלק ב-0, וזה הכל. בואו נראה איך זה עובד. נקמפל את הקוד. אוקיי, אז עכשיו בא לי לעשות 77 ועוד 3. כן, 74, 80, חלקי 0. 0, כאילו זה לא יתייחס ל-0. 10, חלקי 3. 3, 3, 3, 3. אוקיי? וזה בעצם הממשק הגרפי הראשון שלכם, או שלנו. ומפה אפשר לעשות עוד הרבה דברים. הרמון נמצא פה בטקסט בוקס, ויש מידע באינטרנט לגבי כל אחד מהחלקים האלה. והקובץ אקזה של הדבר הזה בעצם נמצא בתיקייה של הפרויקט. אפשר להיכנס, לפתוח אותו, ובעצם זה הממשק שיפתח. ואיתו אפשר לעבוד. עד כאן, אני מקווה שנהנתם. אני הייתי איסן.